הכנה לשינה. חנוכה הוא עבודה לתיקון הבריאה, שהוא בכדי להשיג את הכלים דהשפעה, שאימהם יכולים להגיע אחר כך למטרת הבריאה. זה יכולים לכנות בשם רוחניות, כי לא רוצה לעשות שום מעשה עבור עצמו, אלא הכל לשם השם, כמו שאמרו חז"ל, עולה, היינו קורבן עולה, הוא כולה להשם, הכל רוחני. רבש א', בעניין נר חנוכה.